מה יצא לו? יצא לו אוויר. אז מה נעשה? לנפח. אז צריך לנפח או צריך אולי בלון חדש? אבל הוא עדיין אף למעלה, תעזוב אותו. תעזוב אותו ונראה אם הוא אף למעלה. אופה! היית שהוא אף? נכון, לא מיופח לחלוטין, אבל זה עדיין טוב. נכון, בובי? צריך להיות יותר מיופח. הוא לא מיופח, הוא לא עביר. סבא! מה? הוא יצא להביא מהבלון חיוב. אז צריך לנפח אותו? כן. או שנביא בלון חדש? הופה, בום! יצא לו אוויר. כן, יצא לו אוויר. אתה מגיע אליו? אתה מצליח לתפוס אותו? תפוס אותו, תפוס אותו. תפוס אותו. אתה גדול, אתה יכול לקחת לבד. אתה מדבר בתינוקית? יאיר חזר להיות תינוק. מה פתאום? יאיר ילד גדול. אין לו משאבה. נכון, אין לו משאבה? זו משאבה מיוחדת, משאבה שמכניסה הליום. לנו יש משאבה של כדורים, סבא, זה לא אותה משאבה. יום יום הולדת, היום יום הולדת ליאיר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליאיר. חג לשמח וזר לא פורח. היום יום הולדת לצבוש. וזר לא פורח. היום יום הולדת ליאיר. רגע, יאיר, איך קוראים לך? יאיר, מה? נפה. בן כמה אתה? נתיים. איפה אתה גר? בירושלים. אתה גר בירושלים? היום, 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 זר לפורח, היום יום הולדת ליאיר. וגם לסבוש? ולאימא. ולאימא. מי זה סבוש? איפה סבוש? מי זה סבוש?